na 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 na
הנוכחות. ערב טוב ומבורך. איזה שמחה זה להיפגש. מספיק, הווליום גבוה די ויותר או להגביר קצת? לא שומעים? יופי, מעולה, זה הכוונה. זאת השאלה. ככה? ככה שומעים יותר טוב? מעולה, תודה רבה. שלום עליכם. אז זכות גדולה להיפגש כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה. הנה, נראה לי זה יותר טוב. נקדיש את הלימוד גם לרפואה שלמה של יצחק בן איריס, רפואת הנפש ורפואת הגוף. רפואת הנפש ורפואת הגוף של הרב מרדכי אלישיב בן שושנה. כל מי שרוצה להוסיף יכול גם באופן אישי בלב, זה מכוון שזה מצטרף. שלום עליך אחינו דוד, שלום עלייך, זה זכות. לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, הרב רזיאל, שבח, כל מי שרוצה להוסיף יכול בלב שלו גם כן להוסיף, זה מכוון שזה מצטרף. וכך כמה רגעים באמת להכניס אוויר, שלום עליך, אוויר לתוך הריאות, לתוך האיברים. �248 איברים, 252 איברים, פשוט לתת לאוויר להיכנס לכל איבר ואיבר, להחיות את כל האיברים. אפשר לנשום נשימות עמוקות. להוציא את האוויר בקרקעית הריאות, זה שנמצא שם כבר תקופה ארוכה, התחיל להבאיש. להוציא אותו ולחדש אותו בחמצן חדש. איזה מתנה, קדוש ברוך הוא נתן לנו יכולת לנשום, פלא גדול. אז מה שרציתי לגעת, ככה אנחנו מתקרבים לפורים, איזה חג זה פורים. אמר לי חבר, מיום כיפור אני לא מפחד, מפורים אני מת מפחד. אני מבין אותו. אימת, יש אימת הדין ויש אימת הערק. זה גם סוג של אימה. אז בפורים יש נקודה שנקראת מהפכה, נהפוך הוא. מה שרציתי לגעת היום בערב זה המהפכה של פורים. יש לנו תפילה גדולה שנזכה למהפכה הזאת, למהפכה העמוקה שפורים מביא איתו, בעצם מובא במגילה, ונהפוך הוא. אשר ישלטו היהודים המה ושונאיהם. מה שנקרא מאוד הומני. פלא גדול. ורציתי לגעת באיזה נקודה מסוימת שנקראת אשר ישלטו היהודים המה ושונאיהם. יש לנו גם בתוך התאים של הגוף, גם בתוך הנפש שלנו יש בחינה שנקראת יהודים ושונאיהם. מקומות המלנכוליה והכאב והדכדוך בעצם בעצם כשהם שולטים
בנקודה הפנימית, בנקודה שהיא בעצם מגיעה לבטא משהו פנימי. כשהנקודה הפנימית היא מוחלשת, אז הסונאים הם בעצם שולטים בנקודה הזאת. ושנאה זה כוח מאוד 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 כואב. כתוב שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, בגלל שנאה. אחד המובנים שהוא נחרב בגלל שנאה, זה לא הכוונה שבן אדם שונא בן אדם. זה בקטנה מה שנקרא. זה כבר תוצאה. השורש, הנקודה, היא שבן אדם שונא את עצמו. זה עמוק. זאת אומרת, שנאת חינם זה שאני עדיין לא מסכים לאהוב את עצמי. זה נקרא שנאת חינם. ומה אני אעשה שיש בן אדם שכל כך מזכיר לי את עצמי שאני לא יכול לסבול אותו? מעלה לי את העצבים כמה הוא מזכיר לי את עצמי. והוא מזכיר לי את העצמי שאני נלחם ונלחם בו ומנסה לרדות בו בכל יום ויום. כשנקודת השונא היא זאת ששולטת בתדר של החיים שלי, אז בעצם אני באופן לא מודע פשוט פועל. והריפוי לדבר הזה זה היפוך. היפוך זה בעצם שמה שהיה בפנים הוא בעצם נמצא בחוץ. שהנקודה הפנימית הזאת היא מתחילה להיות המובילה, כבר לא נקודה מוחלשת. אני לא מוחלש, אני בעצם מחוזק, אני מחזק את הנקודה הפנימית, ואני לאט לאט לומד קודם כל לזהות את השונא, לזהות את החלק השונא, ולא לפעול מתוכו. כי כשאני בעצם לא מזהה את החלק ששונא, אז אני באמת בטוח שהבן אדם הזה עשה משהו לא בסדר. אבל כשאני מבין שאני שונא אותו כי אני שונא את עצמי, אז אני מבין מה הנקודה האמיתית פה שהיא בעצם יכולה ליצור תיקון, שזה הרבה יותר עמוק. יכול להיות שלחוד הוא עשה משהו לא בסדר, אבל זה לא באמת רלוונטי, כי זה לא התיקון שלי, זה התיקון שלו. שומעים בסדר? צריכים לשמוע? לא שומעים? טוב שאמרת לי. יש לנו פה עוד ווליום, אל דאגה. זה בעיקרון רמקול שמיועד לקיסריה, רק שאלתי מהם את זה. זה... מה? איזה צדיקה, תודה רבה. זאת השם, איזה זכות, וואי וואי. איזה זכות. שישלטו היהודים מהם בשונאיהם, זה בעצם פעולה מאוד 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 עמוקה, ש... שמשהו בעצם מצליח להתהפך אצלי בחיים. אני מזהה את השונא, אני מחזק את הנקודה הפנימית, ולאט לאט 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 אני קודם כל מצליח למצוא את עצמי במקום הנכון מול אותה נקודה, ולאט לאט בעזרת השם לרפא אותה. אבל המהפכה, הנהפוך הוא בעצם אשר ישלטו היהודים הם בשונאיהם. זה היפוך מאוד מאוד גדול בחיים שלי, שהנקודה השונאת היא לא תהיה זאת שמנחה לי את החיים, היא לא תהיה זאת שדרכה אני בוחר, היא לא תהיה זאת שדרכה אני בעצם מתפקד ביום יום. אני נותן אהבה דרך הנקודה השונאת, זה קצת בעייתי. ובעצם להצליח לרפא את זה, זה פלא גדול. שומעים בסדר? זה לא מעצבן? בסדר, סביר? לא ימד. בסדר גמור. היהודים זה גילוי של יוד והד. לתת הד, כמו הרמקול שלי שהוא גם נותן הד. אז יהודי זה נקודה שנותנת הד לשם הוויה. הד, יוד וויוד. יוד וויוד זה גימטריה של שם הוויה. לתת הד לשם הוויה. בעצם אני מצליח לתת הד לנקודה הפנימית,
כמו שנאמר בשיר, ולהיות לכל חייד, שאני לא בטוח שזה נאמר בשיר או שרק אני מעוות את זה, אבל נראה לי שזה נאמר ככה. להצליח לתת הד לדבר הנכון, שזה בעצם שולט על המקום הזה. בעצם רציתי לדבר על הנקודה הזאת, איך אני יוצר את ההיפוך הזה. זה נקודה נורא נורא עמוקה. השנאה הזאת היא מתבטאת בהמון המון צורות, אבל חלק מהצורות שהיא מתבטאת זה בדרך של אהבה. יש אמונה שאומרת שכשהקדוש ברוך הוא, כשהבורא ברא את העולם, אז הוא ברא אותו ונטש אותו. יש אמונה כזאת. אמונה זה לא פילוסופיה, אמונה זה בעצם, כשאני מאמין במשהו, אני בעצם מאמין בו גם בהוויה של החיים שלי. יש לנו גם אמונה כזאת כלפי הפעולות שלנו בחיים. אני בעצם בוחר באיזה בחירה מסוימת ואז נוטש אותה. אני יכול לבחור בזוגיות ולראות שזה בסדר, מסכימים להיות איתי בזוגיות הזאת, ואז אני אומר, טוב, זה שלי, אז עכשיו אני יכול לנטוש את זה, לעבור הלאה למשהו אחר. אני יכול למצוא, לחפש מקום עבודה, לחפש איזה, למצוא את המקום עבודה, לגלות שמצאתי את המקום עבודה, ועכשיו אני יכול לנטוש אותו, לעזוב אותו. להיות שם בעצם בסוג של מנוחה, סוג של נטישה. הנטישה הזאת היא מגיעה מתוך מקום שהוא יוצר לי מציאות קצת רדומה ביום יום. אני בעצם ממשיך לתפקד כביכול כרגיל. אני אוכל, אני ישן, אני עובד, אבל אני לא לגמרי נוכח. אני רדום, אני לא ערני למה שקורה, אני לא מתפתח. חלק מהאמונה שלנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא ממשיך לברוא אותו כל הזמן, זה בעצם שהוא מחדש את העולם בכל יום. כשאני מאמין בזה בעצם בעומק הלב, אני גם מאמין בזה כתנועת חיים. שמה שאני עושה אני יכול לחדש בטובי בכל יום. כמו שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום, אז גם אני, אם אני מתחבר לנקודה הטובה שלי, אני יכול להתחדש כל יום. פלא גדול. ובעצם כשאני עוזב משהו, אז הוא נעזב. וזאת הנקודה שאני רציתי לגעת בה, הנקודת האוטומט, הרוטינה, מקומות שהם בעצם חוזרים על עצמם, לאט לאט הם מתעייפים, והם בעצם מגיעים ממקום שהוא של היעדר בנקודה של אהבה, ובעצם ההיפוך של פורים, אני מהפך פה את הנקודה שאני רוצה להפוך את מה שאני עושה לדבר חי, לדבר נורא נורא חי. אני רוצה חיים, חיים. אני רוצה זוגיות חיה. אני רוצה עבודה חיה. אני רוצה הורות חיה. להיות אדם חי. כשאני לא חי, אז אני מת. כשהזוגיות שלי בעצם לא מפעם בכוח חיים, כשהיא ננטשת, אז היא עוברת תהליך של מוות מסוים. זה בעצם ההיפוך הזה שאני מדבר עליו. יש תקופות מסוימות שבן אדם נמצא, ויש לו כאילו תלוי שלט על האף, כמו שאשתי אוהבת להגיד, הלכתי תכף אשוב. אני בעצם מתפקד, כן, אני בבחינת הלכתי תכף אשוב, אני לא לגמרי כאן. אני מדבר, אני יכול לתפקד בעבודה, אבל אני לא לגמרי איתך, לא לגמרי. זה פלא גדול. זה גורם מאוד לבחור כשאתה בתקופה של הלכתי תכף אשוב. לא כדאי לבחור אז בחירות גורליות למשך החיים. כמו בן זוג, או בית לקנות, או לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה. בעצם הריפוי לנטישה זה לאט לאט להמשיך לשם מקום שהוא מסכים להיות שם באהבה, לרפא את שגרת החיים שלי, שבעצם שם מסתתר נקודת כאב מאוד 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 גדולה. הרבה פעמים בנקודת החיים שלי אין אף אחד שיזיז אותי ממה שאני עושה, ואז מתבקשת ממני איזו פעולה חיצונית שהיא באה לעורר אותי, לפעול עליי, אבל בעצם יש לי את הבקשה העמוקה לפעול מתוך המקום הנכון. כתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. יש בזה סוד מאוד גדול, שזה בעצם ארבעה תהליכים, ארבעה חלקים שבהם אני זוכה לעבור את ההיפוך
ככה מובא בספר סוד ישרים. ארבעה תהליכים שבהם אני מצליח לעבור את סוד המהפכה. החלק הראשון נקרא אורה. אורה זה בעצם ההפך מאור, זה חושך. בעצם אני מגלה שאני נמצא בסוג של חושך מסוים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה. החושך הזה הוא נקרא שינה. מובא ששינה זה דבר מדהים. אני יכול להביא לכם ציטוטים, אבל האמת, שינה זה פשוט דבר מדהים. כל מי שטועם את הדבר הזה פעם ביום, תענוג. אתה פשוט ישן. זה אור גדול, לא יודע למה זה נקרא חושך. זה ריבוי אור. שינה זה דבר באמת מופלא. הבעיה היא בעצם, שינה זה דבר לא רק שהוא מופלא, הוא אפילו מחויב המציאות. כי כל עוד אתה לא מוכן לישון, אז אין לך כלים לקום למציאות חדשה. שינה זה דבר חשוב, גם מקומות שכביכול, שאני מרגיש שנטשתי בצורה קצת לא אחראית, הסוד ישרים מביא שהנטישה הזאת היא קצת מחויבת המציאות. אתה קצת אין לך ברירה. קצת לא להיות מרוכז בתקופות מסוימות, כי הרגעים האלה שאתה לא מרוכז, זה רגעים שיש התחדשות מעל הכלים שלך. הבעיה היא בעצם לא בשינה, אלא בהתעוררות. איך אני בעצם מגיע למקום של ההתעוררות? ליהודים הייתה אורה. אורה זה החלק שפתאום החושך נהפך לאור. פלא גדול. חז"ל אומרים, אורה זו תורה. הם מגלים שבעצם התורה היא ביטוי של אור. תורה בארמית זה אור. תורה. תורה, בזוהר כתוב שתורה דאורי וגלה מה דעה וסתים, שמורה ומגלה את מה שהיה סתום לי מלפני. התורה יש בכוח של מורה, שהיא בעצם מורה לא בקטע של בית ספר, לא זאתי, אלא מורה, לא שיש לי משהו נגד המורה של בית ספר, חס ושלום, אבל רק זאת שהייתה המורה שלי. המורה זה בעצם נקודה שהיא יודעת, היכולת להורות לך את הדרך, פלא גדול. המורה הגדול הוא נקרא מרדכי. מרדכי הוא היה המורה הגדול. מרדכי, פלא גדול, מרדכי זה אותיות מדריך. פלא גדול, זה עמוק. מרדכי זה אותיות מדריך. המדריך הפנימי שבתוכי נקרא מרדכי. בעצם כדי לקבל את האורה, כדי להפוך את נקודת החושך שיש לי בחיים, להפוך את הרוטינה להתעוררות, אני בעצם צריך להתחבר למרדכי. מרדכי למדריך הפנימי שבתוכי. ואז אני אומר, אני לא מצליח למצוא את העקבות שלו של המדריך הזה. אני לא מצליח למצוא את האור הזה של המדריך הזה. כשאני יושב, שלום עליכם. שלום עליכם, זכות. כשאני יושב בחושך ואני לא מצליח למצוא את האור של המדריך שלי, זה בדרך כלל לא בגלל שהוא לא קיים, אלא בגלל שאני מפחד. יש לי פחד למצוא אותו. יש לי פחד מהתשובות שהוא הולך להגיד. מרדכי הוא דמות כל כך, כל כך מופלאה. מרדכי, חז"ל אומרים, בעצם מרדכי הוא אותיות, חז"ל אומרים מרדכי מהתורה מניין. מרדכי הוא מוזכר, הוא מובא במגילת אסתר, אבל הוא מוזכר ברמז בתורה בשם אחד מהבשמים, בושם שנקרא, ראש לבשמים שנקרא מור דרור. ואתה קח לך בשמים ראש, מור דרור. התרגום של מור דרור בארמית זה מרא דחיא. מרא דחיא זה מרדכי. מרא זה אדון, דחיא זה טהור. משם לומדים בעל התואר. משם לומדים שטהור זה חופשי, מור דרור. כי טהור בארמית זה דרור. פלא גדול. זאת אומרת שאתה חופשי, אתה טהור. וכשאתה משועבד, אז כבר משהו שם לא נקי בבחירה הזאת. מרדכי, כשאני רוצה להתחבר לכוחו של מרדכי, אני מתחבר למור דרור, לנקודת הדרור העמוקה שנמצאת בתוכי, מרא דחיא, למקום הזך הזה, הטהור, לכוח המדריך הפנימי. ברגע שאני מתחבר לכוח המדריך הפנימי, אז אני יודע. אני מסתכל ואני אומר, אני לא מצליח להתחבר לאור שבתוכי. כשאני לא מצליח להתחבר לידיעה הזאת, זה גם יכול להיות שאני עדיין לא בשל, אבל זה גם יכול להיות שאני נורא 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 מפחד לדעת.
כשאני בספק לגבי איזה עניין המון זמן, זה לא בגלל שאני לא יודע. זה כי אני מפחד לדעת. זה עמוק. אני מבקש להתחבר בחזרה למרדכי. פלא גדול. מרדכי, התכונה שלו הייתה במגילת אסתר, הוא יושב והמן עובר, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ככה כתוב עליו. ומהירים לו, אנשים מהירים לו, חזל אומרים שזה לא סתם אנשים, אלה חכמי ישראל, אנשים חכמים מאוד, גדולים מאוד, אומרים לו, תגיד, מה אתה עושה? תשתחווה, הלכתית אפילו, אתה צריך להשתחווה, הבן אדם יהרוג אותך. יש בזה שאלה אם הלכתית צריך היה צריך להשתחוות או לא, אם בעצם זה עבודה זרה או לא עבודה זרה. אבל מרדכי מחליט לא לכרוע ולא להשתחוות. הוא עושה את הפעולה הלא אחראית הזאת, שחכמים אומרים לו, תקשיב, אתה הולך להרוג את כולנו. ובאמת, זה מה שקורה שם. אחרי זה הסיפור מתפתח, והולכים להרוג את כולנו, אבל נעשה שם נס. ועד סוף המגילה, גם אחרי זה, היו חלק שאמרו, התנהגת לא בסדר, לא טוב שלא השתחוות. היית צריך להשתחוות. איך אתה יכול לדעת שאתה צריך לפעול בצורה שכל החכמים, כל האיברים החכמים גם בתוכך, גם כל כוחות הנפש בפנים, אומרים לך, תהיה הגיוני, אבל אתה מחליט, די. אתה מחליט לעשות את הצעד הלא הגיוני הזה. הסביבה אומרת לך שזה לא הגיוני, יכול להיות שהמשפחה אומרת לך שזה לא הגיוני, גם אין לדעת אם זה צעד הגיוני או לא הגיוני, אבל הלב שלך אומר לך, עומק האישיות שלך, לא רק הלב, עומק האישיות אומרת לך, אין לך ברירה אחרת. אתה כבר מבין שלכרוע שמה זה לא לחיות. ויש צעדים כאלה בחיים שלנו שמהפכה אמיתית קורית לנו בחיים, מתוך נקודת המדריך, מרדכי. המדריך הזה לא יכול לבוא מבחוץ. אף אחד מבחוץ לא יכול להגיד לך לעשות פעולה לא אחראית. פעולות לא אחראיות, אני אומר את זה בתור בן אדם שעושה את זה פעם בכמה זמן, זה דבר שאתה יכול לקחת אותו רק על עצמך. צריך להיזהר לא לקחת עצה לא אחראית מבן אדם אחר. עצה לא אחראית יכולה להיות אחראית רק כשאתה לוקח אותה מעומק עומק הלב שלך, בצורה שאתה מזהה שזה מרדכי. אתה לוקח את כל האחריות שם ואתה אומר, אין אופציה אחרת. מרדכי לקח את האחריות שלו על עם שלם. בן אדם שיש לו ילדים ואישה לוקח את האחריות שלו על אישה וילדים. בן אדם שיש לו את עצמו לוקח את האחריות על עצמו. תמיד אנחנו לוקחים אחריות בכל החלטה שאנחנו עושים. ומגיע השלב, כשאני מתחבר לתוך נקודת המדריך הפנימי שנמצאת בתוכי, נקודת התורה שפתאום מגלה לי באופן נורא נורא ברור את מה שהיה סתום לפני זה, וכשאני מתחבר אליה, אני באומץ לב גדול, אני מגלה באופן נורא ברור, ודי. לא יכרע ולא ישתחווה. זה לא נקודה אם זה לא נקרא, זה לא נקודה אם זה נקרא דבר קטן או דבר גדול, זה נקודה שאני מזהה ששורש החיים שלי מחליט להתמרד בדבר הזה. לפעמים יש מציאות שהנפש היא לא מתמרדת, היא נכנעת, והגוף מתחיל להתמרד. הגוף יוצא ממנו מרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה. פתאום הגוף חס ושלום נהיה חולה, הוא מתמרד, הוא עושה את הדבר הכי לא הגיוני בעולם, כי הוא אומר לך, תקשיב, אתה הורס אותי נשמה, אתה חי, אתה לא קשוב. מרדכי, הוא מגלה לי את מה שאני מפחד לדעת. פלא גדול, זה התחלת המהפכה, פלא גדול. חז"ל אומרים, אורה ושמחה וססון ועיקר, אורה זו תורה. תורה זה בעצם הנקודה של מרדכי, המדריך הפנימי, שהוא אומר לי באופן נורא נורא חד, נורא משמעי, נורא חד, נורא משמעי, נורא חד משמעי, הוא אומר לי את הנקודות ששורש החיים שלי תלוי בהם. הוא לא צוחק, הוא גם לא הולך לכרוע והוא גם לא הולך להשתחוות. הוא לא מתנחמד, הוא לא מנומס, הוא גם לא הדבר הכי קשה לאנשים כמוני, הוא לא הרמוני. מרדכי הוא לא הרמוני, הוא לא הרמוניה. כשאני מתחבר לנקודת המרדכי, אני מוותר על הנוחות שלי. כשאתה נמצא בנקודה שאתה קשוב לנקודת עומק הפנימית שנקראת מרדכי, מר הדחיה, לדרור הפנימי הזה, לחופש הפנימי של לבחור, אז תדע לך שהולכים לעבור עליך כמה וכמה רגעים של חוסר הרמוניה מאוד מאוד רצינית. יש כמה אנשים שאתה מרוצים ממך,
שהם הולכים לא להיות מרוצים לך. תדמיינו את המן הרשע, כמה אנשים השתחוו לו, והוא אמר, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב. פתאום איזה אי נוחות הייתה בין המן למרדכי. אי נוחות. איזה אי נוחות קורה שכשבן אדם רוצה שתגיד לו את מה שהוא רוצה לשמוע, ופתאום אתה מפסיק להגיד את זה. זה רק מרדכי הפנימי, המדריך הפנימי, הוא זה שהסכמת להקשיב לו, שדרכו אתה יכול בעצם לפעול לכיוון האמת שלך. הביטוי הראשון של המהפכה נקרא אורה, להפוך את החושך הזה לאור. רבי יעקב יוסף מפולנוע אומר, ויאמר אלוקים יהי אור, מגיע הרגע שבן אדם, החלק האלוקי שבתוכו, אומר די, יהי אור. ואז, ויהי אור. ברגע שאני בעצם מבין שזה הדבר הכי חשוב לי בחיים, אז אני מסכים להתחבר למרדכי. נקודת המדריך, נקודת החופש האמיתי שלי, זה יכול להתבטא בהמון דברים, זה יכול בלגלות על עצמי דברים שלא רציתי לדעת, אבל זה מגלה אותם. הנקודה השנייה נקראת שמחה. שמחה, חכמים אומרים, שמחה זה יום טוב. ליהודים היה אורה, תורה, וגם היה להם יום טוב, שמחה. ההפך מיום טוב זה יום רע. כן, יום רע. שם יש רמז מאוד מאוד גדול. מה גורם לבן אדם להיות בשמחה, ומה גורם לו להיות בעצבות. אם אתה מתחיל לאסוף יום טוב ועוד יום טוב ועוד יום טוב ועוד יום טוב, זה שמחה. אבל מתחיל לעבור יום רע ועוד יום רע ועוד יום רע ועוד יום רע, אז יש משוואה נפלאה שנקראת יום רע, יום רע, יום רע, יום רע, עצוב. לא כיף. בעצם לזכות להפוך את היום רע ליום טוב, זה הפעולה השנייה שקשורה באורה. אני בעצם מזהה שאני הסכמתי להשלים עם ימים רעים. אני בעצם מזהה המון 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 עבודה סיזיפית שאני נמצא בה, כל מיני דברים יומיומיים שאני עושה אותם עוד ועוד פעמים. אני לא מוצא בהם משמעות. הם בעצם התוצאות של הבחירות הלא מודעות שאני בוחר, של הזרימה הלא בריאה שיש לי. ואני מגלה שם כבדות נורא נורא גדולה. אם אני אקח יומן ואני אתעד את היום שלי, ברמה שאני לא אתעד מה קרה לי, אני אתעד כמה פעמים ביום, במהלך היום, היה לי טוב, וכמה פעמים במהלך היום הלב שלי היה מקובץ, הייתי ממורמר, הייתי באשמה, הייתי בהסתגרות. אני מסתכל, אני יכול לרשום את זה ביומן ממש, לעבור מתחילת היום ולתעד את עצמי במשך שבוע ימים, ואני יכול רק להתבונן ולהגיד לעצמי בשקט, ממורמר, מקופח, מסתגר, עצבני, נפגעתי, נפגעתי, נפגעתי. אני עושה רגשות אשמה. אני מקבל תשומת לב, טוב לי, תודה. אני מזהה כמה פעמים במהלך היום, בעצם הלב שלי מקובץ, ואני מזהה שבכללות של היום יצא לי יום רע. והיום רע הוא מביא איתו את התוצאה שאני הופך להיות בן אדם עצוב. עצוב. בעצם יוצא שהאוטומט שלי הוא עצוב. אם האוטומט שלי הייתי הולך על אוטומט שמח, אז בכיף. אבל האוטומט שלי כשהוא עצוב, אז זה לא עושה טוב לאף אחד, לא לי ולא לסביבה שלי. לאט לאט זה מחלחל. אני גם מעביר את זה כדרך חיים לילדים שלי. אני מבין שזה החיים. ובעצם המקום הזה שנקרא יום רע, לרפא אותו זה על ידי ימים טובים. ליהודים הייתה אורה ושמחה. שמחה זה יום טוב. כשאני מתחיל לזהות נקודות טובות, אני בעצם מתחיל, איך אני הופך בעצם את הרע הזה לטוב? אני מסתכל על הפעולות שאני עושה, ואני מתחיל לבחור בהם מחדש. אני מתחיל לבחור בהם. אני לא משאיר פעולות שהן לא בבחירה. אני מנסה כמה שיותר לזהות את הפעולות שאני כבר לא רוצה לבחור בהם יותר. אם זה משהו שאני מחויב לעשות אותו, אז אני בוחר בו. ברגע שאני בוחר בו, הוא יכול להפוך להיות טוב.
ואם זה דבר שאני בוחר לא לעשות אותו, אז אני עוזב אותו. אבל אני בעצם נותן לבחירה שלי לרפא לי את הכאב. אני לא עושה דברים מתוך זרימה שהיא לא בריאה. הזרימה הלא בריאה הזאת יוצרת לי המון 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 מקומות שאני לא שלם בהם. אתה לא שלם לשטוף כלים ולהיות ממורמר או להתעצבן על זה, אז אל תעשה את זה. אתה לא יכול לא לעשות את זה, אז תבחר בזה. אבל אל תישאר בעושה את זה ולא עושה את זה. אל תישאר באוטומט שמה. האוטומט הזה הוא מכאיב, הוא מאוד מאוד מכאיב, כי הוא יוצר לי בעצם מקומות שבחרתי ולא בחרתי בהם. אני עושה אותם ולא בחרתי בהם. בעצם הקומה הזאת שנקראת יום טוב, היא יושבת על הקומה שנקראת מרדכי, על כוח המדריך. ברגע שאני מתחבר לכוח המדריך, לכוח הדרור הפנימי, אני מסתכל בצורה תאורה יותר על מה שאני עושה, ואני שואל את עצמי, אם אני חייב לעשות את זה, ואני לא רואה מציאות איך אני אעשה את זה, אז לפחות אני אעשה את זה, אני אהיה שם. אני אהיה שם לגמרי, אני אהיה שם בהוויה. זה פירוש ליהודים הייתה. הייתה זה מלשון הוויה. אני מוכן להיות שם בהוויה, בנוכחות. היעדר נוכחות הוא מגביר לי את הכאב. חיסרון בנוכחות הוא מגביר לי את הכאב. ברגע שאני בנוכחות, אז אני אומר, אני פה. אז זה אומר שאו שאני לא עושה את זה, או שאני עושה את זה ואני עושה את זה. אני מזהה מקומות שדרכם אני התרגלתי לקבל אהבה, ואני מזהה אותם כשאני מחפש אם זה עשה לי יום רע או יום טוב. כי נכון, קיבלתי אהבה אחרי שעשיתי רגשות אשמה של כמה דקות טובות או כמה שעות טובות, קיבלתי תשומת לב, אבל זה כנראה לא היה שווה את זה. לא כי בעצם לא קיבלתי אהבה, גנבתי אותה. וגם כי כל שאר הדקות האלה הייתי פשוט באיזה מקום נורא נורא לא שייך. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון. החלק השלישי בעצם שמאפשר לי להיות במהפכה הזאת שמגיעה מכוחו של מרדכי היהודי שהתחיל את המהפכה היא כוח הססון. ססון, חז"ל אומרים, זה ברית מילה, זה מילה. זה מהפסוק סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. דוד המלך אמר, סס אנוכי, יש לי שמחה מיוחדת על אמרתך כמוצא שלל רב. חז"ל אומרים, זה ברית המילה. מילה זה גם הדיבור שלי, וגם ברית מילה, איבר ההפריה והרוויה. אלו הם שני איברים, גם הדיבור וגם איברי ההפריה והרוויה, אלו שני איברים שמבטאים אמון ובגידה. מה שנקרא מילה שלי זה מילה. הדיבור הזה שבן אדם אומר, נשמה, מילה שלי זה מילה, בעצם אומר לך, תשמע, בן אדם, אל תסמוך עליי. וכמובן שאמון ובגידה גם, הם גם מתחברים לאיברי ההפריה והרוויה. בגידה זה דבר נורא נורא כואב, נורא נורא כואב. לשמוע סיפור של בגידה זה לשמוע סיפור של חורבן בית המקדש, זה דבר כואב כואב. אבל יש פלא בבגידה, שכשבן אדם בוגד בבן אדם, זה מגיע רק אחרי שהוא בגד הרבה זמן בעצמו. כן, זה עמוק. אתה לא יכול לבגוד בבן אדם אחר אם לא בגדת לפני זה בעצמך. כמה זמן בגדת בעצמך עד שכבר לא יכולת להיות נאמן לשותף שלך, לשותפה שלך? כמה זמן? זה כואב. אבל כשאני בעצם לא מייז להיות אני, אז אני בעצם כבר לא נאמן. יש ברית בעצם בהפרעה ורבייה, ויש ברית קרוטה לשפתיים, ברית של הדיבור. כשהדיבור שלי נאמן, אני בעצם מצליח לדבר את מי שאני. זה בכלל לא עניין שתלוי במילים, זה תלוי בטון, בניגון, בקול הזה. פתאום אתה מגלה שאתה נמצא במשפחה כבר 10, 20, 30, פלוס, פלוס, פלוס. אבל הדיבור פשוט לא נאמן שם. אני פשוט לא הצלחתי לעשות עדכון למערכת. אני עדיין מדבר איתם בדפוסים שלפני 20 שנה, 30 שנה. לא יצרתי עדיין מציאות של נאמנות. בעצם אני, חלק מהמהפכה שלי זה שהדיבור שלי חוזר להיות נאמן.
אני אוסף עוד ועוד אנשים שלא הייתי נאמן איתם, וכל בן אדם שאני מצליח להיות נאמן איתו, אני מגלה את זה כריפוי גדול. הנאמנות הזאת היא ברמת הכל. כשאני לא נאמן בכל לבן אדם, אני מדבר איתו, ואז בדרך כלל מה שיקרה זה שאני אדבר מאחורי הגב שלו כדי לפלוט את כל הרעל הזה שהצטבר לי בזמן שהתאפקתי מלהיות אני. נוצר שם רגע של בגידה. למה? כי בגדתי בעצמי. בדרך כלל שאנחנו רואים בן אדם שהוא בוגד, אז אנחנו אומרים לו, למה לא התאפקת? שלום עליכם. ההתאפקות זה לא הנקודה המרכזית, הנקודה המרכזית זאת הנאמנות. למה לא הייתי נאמן לעצמי? למה לא האמנתי שאני יכול להיות נאמן לעצמי? אני לא נאמן לעצמי כשאני לא מאמין שאני יכול להיות נאמן לעצמי. אני שוכח כמה זה יקר. דוד המלך אומר, סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. אומר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע מה יקר? יקר, ברית זה דבר יקר. ברית זה דבר כל כך יקר, זה האוצר הכי גדול שיש, זה שאתה נאמן. זה מדהים, זה פלא גדול. כשאתה נאמן לעצמך, זה כל כך עמוק. אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא מילים גבוהות של קדושה או של דברים כאלה, אבל לא לדבר את עצמך, זאת אומרת שאני גם מוצא את עצמי לפעמים לא נאמן לקדוש ברוך הוא. כי אני בעצם לא מאמין שאם אני אהיה נאמן אליו, אז אני אוכל ליצור איתו קשר אותנטי, קשר טוב. אבל אם אני מתחיל ליצור קשרים של נאמנות, אני מתחיל בעצמי, ואז אני מגלה האם אני עצמי ליד הבן אדם הזה, האם אני נאמן לעצמי בזוגיות הזאת, האם אני בכלל נאמן לעצמי, האם אני בכלל מאפשר נאמנות לבן אדם שלידי, האם אני מאפשר לו להיות נאמן לעצמו, או שהרגתי אותו ולא השארתי לו מפלט אחר. פלא גדול. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת לקבל את הססון. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. עיקר, חז"ל אומרים, עיקר זה י' קופרש, יקר, יקר. חז"ל אומרים, עיקר אלו תפילין. תפילין זה פלא גדול. מה זה תפילין? תפילין זה לקחת את התורה ולהכניס אותה בתוך אור של בהמה. זה תפילין. כן, ראיתי את זה במילון, אולי לא מילה במילה, אבל פחות או יותר. לקחת את התורה ולשים אותה בתוך אור של בהמה, זה יקר. יקר זה ערך, ההפך מיקר זה זלזול. אחד מהדברים שקורים לי כשאני על האוטומט, זה שאני מתחיל נורא נורא לזלזל. אני מזלזל בדברים הקטנים, אני מזלזל ביום יום, אני מזלזל בגשמיות, אני מזלזל בחיצוניות. התפילין מגלים לי שחיצוניות זה מדהים, זה יקר, זה יקר ערך. התפילין מגלות לי שחומר זה המקום הכי רוחני שאני יכול למצוא בעולם, אם אני עובד איתו נכון. זה לקחת תורה, לשים אותה בתוך אור של בהמה. פלא גדול, זה פלא גדול. זה היכולת שלי בעצם לקחת את האמונות שלי ולהוריד אותם לקרקע. זה יקר, זה בעצם להבין שכל פעולה שאני עושה היא יקרה. אין לי פעולות לא יקרות, יש לי פעולות יקרות. בעצם יוצא שההוויה שלי, שההוויית החיים שלי, הקיום שלי, המציאות שלי, בעצם הוויית חיים שהיא מאפשרת לי לאט לאט להוסיף עוד ועוד מקומות של ערך. זה ערך עצמי, הערך העצמי שלי עולה כשאני מתחבר למרדכי, לנקודת החופש הפנימית, ולאט לאט הערך הזה מתחיל לצאת החוצה, הוא מתבטא ביום יום שלי, בימים רעים הוא הופך לימים טובים, הוא מאפשר לי להיות אני ברמת הנאמנות שלי לאנשים שסביבי, ברמת הנאמנות שלי לעצמי, והוא מאפשר לי להתחיל למצוא את הערך בפעולות קטנות. הערך בפעולות קטנות הוא גורם לי, הוא מאפשר לי שמחה עמוקה כלפי החיים שלי. אני לא מזלזל עוד בדברים קטנים. אני קולט שדברים קטנים זה אפשרות להכניס בתוכם
תורה. יש שם המון המון תורה שמתחבאת. אני רק צריך להכניס אותה לתוכם. פלא גדול. יש לנו בעצם את התפילה העמוקה הזאת להצליח להיות בערך הזה, בתשומת לב הזאת שמסכימה לתת ערך למה שאני עובר ביום יום. ככל שאני עושה יותר דברים שהם חסרי ערך בעיניי, אז אני פשוט מתרוקן יותר מהר. אין לי בעצם סרקולציה שממלאת אותי, שמאפשרת לי. שגרת החיים שלי הופכת להיות מרוקנת, ואני מוצא את עצמי צריך פעם בכמה זמן איזה מילוי כפיצוי למה שאני עובר. והכוח הגדול הזה בעצם שאני מצליח לגעת בארבעת החלקים האלה, זה כוח גדול שאני עושה מהפכה לאט לאט בתוך החיים שלי בכוח מרדכי היהודי, מהפכה של פורים, להפך בעצם את שגרת החיים, את רוטינת החיים שלי שהיא נוקשת כלפי עצמי, להיפוך. הבסיס הכי חזק לכל שלושת הדברים האלה שזה שמחה וססון ועיקר, הבסיס לכל זה זה אורה. להתחבר לנקודת האור הפנימי, להתחבר מאדם לא יודע לאדם יודע. כי אתה יודע, כי את יודעת. להתחבר למקום הזה שמסכים לקבל את ההוראה הזאת, לא מבחוץ, אלא מבפנים. זה לא אומר שאני לא יכול להתייעץ עם אנשים חכמים, זה דבר נפלא. אבל זה מעבר לזה, זה בסופו של דבר, אני רוצה, גם אם אני מתייעץ, אני מתייעץ כדי להגיע למה שנמצא בתוכי, ואני בעצם, ואני כבר מוכן לוותר על הפחד ולגלות את זה. אספר לכם סיפור נפלא. מהבעל שם טוב הקדוש. מה? האחרון היה עיקר. אלו תפילין. שתפילין זה בעצם אמרנו לשים את התורה באור של בהמה. עד הבחוץ. בעצם לגלות בו בחוץ, בתוך כל המקומות הבאמתיות של החיים, בתוך היום יום, לגלות כמה זה יקר. כמה זה יקר, כמה זה יקר להיות בדיבור פשוט עם בן אדם, כמה זה יקר להיות במקום שהוא לא רק שאני בדברים שפשוט לי שהם יקרים, אלא גם בדברים שפשוטים לי שיקרים. גם בדברים הפשוטים לגלות שהם יקרים. להתחיל למצוא את הערך. וזה בעצם, זה בעצם באמת זה התורה שלנו, כי התורה היא כתובה על אור של בהמה. אבל תפילין זה ממש מונחת בתוך אור של בהמה. מסופר על הבעל שם טוב סיפור מופלא, שפעם אחת הוא הלך עם התלמידים שלו, והם היו ב... הוא אמר להם, תקשיבו, אני הולך לעשות משהו קצת רדיקלי, תהיו איתי, בסדר? הם מגיעים לבית של איזה יהודי, הבן אדם הזה יש לו, שלום עליכם אחי, שלום עליך, זכות. הבן אדם יש לו תרנגולת ופרה בבית, כמה ילדים רעבים ואשתו כמובן, ומעט מאוד כלים, והוא חי את היום יום שלו. ברוך השם, מודה להשם, תודה להשם, ככה, בן אדם ככה בטוב. בעל שם טוב מגיע, אומר לו, שלום עליכם. אומר לו, אתה בעל שם טוב. אומר לו, כן, נכון? מה שנקרא, ראיתי אותך בפייסבוק. אומר לו, איזה יופי, איזה בית יפה יש לך, בית קטן. יש משהו לאכול, אנחנו רעבים מאוד. אומר להם, בטח. נותן להם אוכל, נותן להם את כל האוכל שהיה לו בבית למשך שבוע שלם. הם אוכלים, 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 אוכלים. הבעל שם טוב מרמז את התלמידים שלו, תאכלו, תאכלו. והם לא נעים להם, כאילו זה האוכל של הבן אדם, זה אוכל, והם קולטים שהוא מוציא את האוכל שאין לו. הוא אומר, תאכלו, תאכלו, ככה מסמן להם. וואי, מקווה שהקלטתי. כן, הקלטתי, בסדר. פתאום נזכרתי שלא הקלטתי, ואז נזכרתי שכן הקלטתי. רק שכחתי מזה. בקיצור, גומר לאכול את האוכל, אומר לו, שמה, היה טעים מאוד, עושה כזה... אפשר לנוח פה קצת? אומר, בוודאי, זה מה זה? זה זכות. נותן להם מקום לנוח. הם קמים, אומר, שלום עליכם, בוקר טוב. אומר לו, שלום. האמת, אנחנו ממש רעבים, יש משהו לאכול? אומר לו, בטח שיש משהו לאכול.
ניגש לאשתו, אומר לה, הוא רוצה לאכול, מה, אבל אין לנו שום דבר בבית. אומר, יש לנו את התרנגולת. מסתכלים, רואים את התרנגולת, מסכנה, מחייכת כזה במבט תרנגולי. זה לא נעים. אומר, אנחנו נכין לו תרנגולת, שוחטים את התרנגולת, מכינים לו אותה, והם אוכלים, נופלים שם על תרנגולת. וגומרים לאכול, הולכים לנוח, החסידים פשוט נחנקים עם התרנגולת בתוך הגרון. זה היה הפרנסה היחידה של הבן אדם הזה, זה כמה ביצה וקצת חלב מהפרה וזהו, זה היה הפרנסה שלו. עכשיו לפחות יש לו קצת חלב. הולכים לנוח, אבל שם אתה אומר, וואו, קודם כל זה היה תענוג הסעודה הקודמת. אבל יש משהו לאכול אולי? אומר לו, כן בטח. מסתכל, אשתו אומר, הם רוצים לאכול, אומרת, אבל אין לנו שום דבר. אומר לה, יש את הפרה. היא מנבח, פרה יש לה מבט כזה של רחמנות, וגם לא יש רחמנות, זה הפרה שלו. בקיצור, שוחטים את הפרה, מכילה. כבודכם, שככה מי שרגיש ל... ובקיצור, הם אוכלים, יושבים שם שבוע שלם, אוכלים את כל הפרה הזאת. זה לא נעים. גומרים לאכול את מה שהם אוכלים, אומר לו, קודם כל, היה אירוח מדהים אצלך, באמת, אתה בן אדם מדהים. יש עוד משהו לאכול אולי? אומר לו, כן, כן, בטח, בטח, הבעל שם טוב. אשתו אומרת לו, מה יש לנו לתת לו? אומר, אנחנו יכולים למכור את הבית. אומרת לו, מה, אתה רציני? מה, זה הבעל שם טוב, מה? אומרת לו, בסדר, הבעל שם טוב, אבל הבית שלנו, אין לנו אף כלום. אומר לה, מכר את הבית. הוא ואשתו החליטו, מכרו את הבית. שנקרא, בן אדם, פלא גדול. באמת פלא גדול. מכרו את הבית, הבעל שם טוב גומר לאכול את הפרוטה האחרונה שנשארה שם. אומר, יש משהו לאכול? אומר לו, אני לא מצליח לראות כרגע משהו. אומר לו, טוב, אז אנחנו נמשיך הלאה. בכל מקרה היה נפלא, באמת תודה רבה על האירוח, שיהיה בהצלחה. התלמידים שלו של הבעל שם טוב במשך שבוע שלם לא אכלו, הם נחנקו מהאוכל. לא היה להם רגע אחד של עונג שם מהאוכל הזה. אמרו לו, רבנו, הרגת אותנו, הרגת אותנו. זה היה המסע עם האיסורים הכי גדולים שיכולת לעשות לנו. למה? למה? הוא אומר להם, עוד כמה חודשים תדעו. אחרי כמה חודשים, מגיעים לאותו אזור, מחפשים את העיקר, מחפשים את אשתו, לא מוצאים. בתוך היער מוצאים שם איזה ארמון ענק, מגלים באיזשהו שלב שבעל הארמון זה אותו עיקר. פלא גדול. הגיעו לבית של העיקר, שאלו אותו, תגיד, איך הגעת לכל זה? והאמת שאני לא בדיוק זוכר איך הוא הגיע משם לשם. אני אספר לכם בערך. עכשיו, אני גם אגיד לכם למה אני לא זוכר, כי באמת בסיפורים האלה של סיפורי חסידים צריך לזהות באמת מה באמת רלוונטי ואותו לזכור. ומה לא רלוונטי? אני תמיד חלש בזה, אז אני תמיד זוכר את מה שלא רלוונטי. אבל באמת מה שקרה, הוא מספר להם, אומר להם תקשיב, אומר לבעל שם טוב תקשיב, אחרי שאתה יצאת מהבית שלי, אני אגיד לכם את האמת, לא נעים לי להגיד את זה, אבל אני הייתי אבוד לגמרי. אני קבוע בחיים שלי אומר תודה להשם, ברוך השם, השתבח שמו. ופתאום היום הייתי שבור לגמרי, הייתי סדוק לחלוטין, הייתי עצבני, הייתי רותח מכעס, התחלתי לבכות, יצאתי ליער, התחלתי לצעוק, בחיים לא הכרתי בעצמי כזה טיפוס, אני כזה מאופק, אני כזה מכובד, אני כזה מנומס, אני כזה טוב. פתאום הייתי רע, פתאום לא הייתי טוב, פתאום התגלו אצלי מקומות רעים, התחלתי לצעוק, דפקתי את הראש שלי על איזה עץ, התחלתי לצעוק על הקדוש ברוך הוא, התחלתי לצעוק עליך, התחלתי לצעוק על כל העולם, עד שפשוט נפלתי והתעלפתי. ובדיוק המקום שנפלתי, חטף מכות מאיזה חבית כזאת, פתחתי אותה, היה שם אוצר מלא בזהב ומרגליות. פלא גדול.
זה תמיד נשמע חלק הזה של האוצר של הזהב ומרגליות. אני אומר, נו באמת, מה זה, וולט דיסני, מה זה? אבל יש פה נקודת עומק גדולה. יש פה נקודת עומק גדולה במעשה הזה. בעל שם טוב, הוא סיפר לחסידים שלו, אומר להם, תקשיבו, הבן אדם הזה, 20 שנה חיכה לו האוצר הזה. 20 שנה חיכה לו האוצר הזה, והוא לא יוכל לקבל אותו עם כל הברוך השם ותודה להשם הזה שלו. בן אדם הזה סגר לעצמו את כל החיים, ברוך השם ותודה להשם. למה? כי לפעמים תודה זה שם מהלחש. זה עמוק מאוד. לפעמים תודה, זה כל כך גבוה, אבל לפעמים זה פשוט שם מהלחש למי שאתה באמת. כשזה שם מהלחש למי שאתה באמת, אז לפעמים אתה מגלה שאתה צריך להיות אמיתי. וכשאתה אמיתי, אז לפעמים אתה נשבר. וכשאתה נשבר, אז פתאום אתה מגלה שהיית תקופה מסוימת באיזה חושך יחסית לאור הגדול שמגיע לך. לפעמים אתה מגלה שהנורמליות הזאת שניסית לעקוב אחריה בכזאת אובססיביות, שהאוטומט הזה של התודה, שהאוטומט הזה שהכל בסדר, הוא בעצם אוטומט שהורס לך את החיים. אומר רגע אחד שהצלחתי לשבור אותו, אמר להם הבעל שם טוב, תקשיבו, אני שברתי כמה אנשים בחיים שלי, את זה היה קשה לשבור. אכלתי לו את הפרה ועדיין הוא לא נשבר. חיכיתי שהוא כבר התעצבן עליי כבר ביום השני. הבן אדם לא מתעצבן. אבל ידעתי שהוא צריך מתי שהוא יתעצבן. כי בתוכו, באיזשהו מקום בתוכו, היה שם המקום שהיה צריך להישבר מעצמו, מהאני הישן שלו, כדי לקבל אני חדש לגמרי, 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 לגמרי. לפעמים אני מגלה ששגרת החיים שלי היא זאת שתוקעת לי אותם. ואני בעצם, והיא בעצם בכלל הסתרה לסינת חינם שהייתה שמה, ששלטה בי כל הזמן הזה. ואנחנו מבקשים את המהפכה, את המהפכה העמוקה של פורים, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאים. אני כבר לא מוחלש, אני לא מוחלש. אני מזהה את המקום הפנימי בתוכי שהוא שונא את עצמי, ואני כבר לא נותן לו להיות שולט בי יותר. הוא התבטא לי בצורה של פחד, הוא התבטא לי בצורה של שגרת חיים, בצורה של קצת ביטחון מפה, קצת ביטחון משם, בצורה של צדקנות כזאת מעניינת, אבל באמת אני מזהה שיש שם נטישה עמוקה שלי מעצמי. אני חוזר להיות נוכח בחיים שלי. אני חוזר להיות נוכח בחיים שלי, ואז אני מגלה שיש בכמה וכמה פלנטות בתוך החיים שלי, מרחבים של חושך, שהיחיד שיכול להעיר אותם זה מרדכי. מרדכי אותיות המדריך, זה שיושב לי בתוכי, ההדרכה הפנימית, שהוא לא דופק חשבון לאף אחד. הוא יותר מדי חופשי בשביל זה. אין לו את הסבלנות לזה. יש לנו תפילה גדולה, שיהיה לנו אורה ושמחה וססון ועיקר. שנזכה למהפכה הזאת, למהפכה של פורים. השנה ובכל שנה ושנה, שיתהפך לנו לטובה, לימים טובים, למילה זה מילה, לערך זה ערך, ולאור מתוך חושך. פלא גדול. מי ליבי בוקע, זה מרח כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע, זה מרח כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. שר ליבי בסחור, שר ליבי בדמה, תאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מטבע. שר ליבי בסחור, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע,
שירתה של אמא טבע. שירו נא חי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו נא חי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שירו נא חי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אבי מגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו נא ביחד. Shiruna beyachad, shiruna beyachad.
שלי מהטבע. שירו נא ביחד. איזה זכות. את רוצה רק מיקרופון? ממש מרגש לראות מלא אנשים כאן.